בסוף השבוע שוחחתי עם מזכיר המדינה מייק פומפאו. אמרתי לו שאני מעריך מאוד את העמדה הנחושה שהממשל האמריקני מגלה נגד הסכם הגרעין עם איראן ונגד התוקפנות האיראנית באזורנו. המשטר בטהרן הוא הגורם המרכזי שמערער את היציבות במזרח התיכון. והמערכה נגד התוקפנות שלו לא הסתיימה, אנחנו עדיין בתוכה. אנחנו פועלים כדי למנוע מאיראן השגת נשק גרעיני. במקביל אנחנו פועלים נגד התבססות צבאית איראנית בסוריה נגדנו. וכן אנחנו גם פועלים נגד העברת נשק קטלני מסוריה ללבנון או יצורו בלבנון. כל הנשק הזה מיועד נגד מדינת ישראל, וזכותנו בתוקף ההגדרה העצמית למנוע את יצורו או העברתו. לא נסבול תקיפות נגדנו ברצועת עזה. חיל האוויר תקף אמש מטרות טרור בעומק הרצועה, והיום לאחר שכוחותינו נטרלו מטען חבלה על הגדר, שוב הם פעלו נגד מטרות חמאס בקו המגע. צה"ל וכוחות הביטחון פועלים סביב השעון כדי להגן על מדינת ישראל, להגן על אזרחי ישראל ולהגן על גבולות ישראל. מהמזנון המיתולוגי בצומת